יש אומרים שזה הילולה של רבי מאיר בעל הנס. זה דבר כללי בהלכה, אדם שלא יודע מתי שאבא שלו, סבא שלו נפטר, אז אדם יקדש יום ויאמר היום הזה מקודש, זה היום של ההילולה של האבא של הסבא, ויקדש את אותו יום. מתי רבי מאיר נפטר? יש בזה כמה דעות. שאומרים א' טבת, ולכן יש נוהגים לדליק ליד לחנוכיה עוד נר לכבוד רבי מאיר בעל הנס, ומה שנהיה בכלל עם ישראל, זה שהיום הזה י"ד באייר, זה יום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס. הכוח של רבי מאיר בעל הנס, אי אפשר לשער ולתאר את הגדולה של רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס זה פחד פחדים. ידוע שרבי מאיר בעל הנס נפטר בחוץ לארץ, לא בארץ ישראל. רבי מאיר בעל הנס אמר, תשימו את הארון שלי באונייה, ואיפה שזה יגיע לשם תקברו אותי. האונייה הגיעה לאיפה שהגיעה, והגיעה טבריה, וקברו את רבי מאיר בטבריה. וידוע שרבי מאיר בעל הנס הוא היחיד שקבור עומד. כל צדיק שנפטר יש לנו הלכה, קוברים את האדם שוכב, לא עומד. רבי מאיר בעל הנס קבור עומד. הוא, ויש עוד תנא, רבי ירמיה. רבי ירמיה גם הוא קבור עם הנעליים ועם המקל ביד. אמר, אני רוצה להיות מוכן שהמשיח יבוא, מהר לרוץ למשיח. עוד אמורה רבי ירמיה, שגם הוא קבור עם הנעליים שלו ועם המקל שלו. ורבי מאיר בעל הנס קבור עומד. והבן איש חי אומר, למה הוא קבור עומד? אז הבן איש חי אומר פה יסוד עצום. הבן איש חי אומר, יש מחלוקת בגמרא. כל מקום שיש מחלוקת, רבי מאיר ורבי יהודה הלכה כרבי יהודה. כל השס כולו, מחלוקת רבי מאיר ורבי יהודה הלכה כמו רבי יהודה. חוץ ממקום אחד, בנים אתם לשם אלוקיכם. רבי מאיר אומר, רבי יהודה אומר, בנים, אם אתם הולכים בדרך השם, אתם בנים של הקדוש ברוך הוא. אם אתם לא הולכים בדרך השם, אתם לא בנים של הקדוש ברוך הוא. רבי מאיר בעל הנס אומר, הולכים או לא הולכים, אתם בנים של הקדוש ברוך הוא. לא משנה מה, אז אתם בנים של הקדוש ברוך הוא. גם אם אדם לא הולך בדרך השם ועושה תשובה, לא משנה איזה מצב, אז מקובל אצל הקדוש ברוך הוא ונקרא בן של הקדוש ברוך הוא. ותמיד בגמרא, מתי שיש מחלוקת בשס, מי שנאמר במחלוקת שני או אחרון הלכה כמותו. ובהלכה הזאת היחידה, רבי מאיר, רבי יהודה מוזכר ראשון, רבי מאיר אחרון, הלכה כרבי מאיר. ועל זה שואל הרמ"א שאלה, האם מותר לאדם להתאמות לקבר של יהודי שהוא מומר, יהודי שהוא גוי? הרשב"א שואל את זה. האם מותר לאדם ללכת לקבר ליהודי שהוא מומר, מירדתו התנצר, מותר ללכת לקבר שלו או לא? אז הרשב"א אומר אסור. למה? כי הרשב"א אומר הלכה כמו רבי מאיר, שבנים אתם לשם אלוקיכם. אפילו שהוא התנצר, אפילו שהוא קבור בבית הקברות של גויים והוא התנצר, אסור, הוא מתמה, כי בנים אתם לשם אלוקיכם. הרשב"א אומר שהוא נקרא בן והוא מתמה. ואפילו שיש בעיה לעניינים אחרים, אדם שהתנצר, איך, מה וכו' וכו', והיה זה מחלוקת קשה וגדולה בראשונים, אבל הדעת של הרשב"א, שאדם שהתנצר, הוא על המתמה, הגוף שלו מתמה. הוא התנצר, אבל הוא עוד מתמה. למה? כי בנים אתם, כי הרשב"א אומר הלכה כמו רבי מאיר בעל הנס, בנים אתם והשם אלוקיכם, זה על המחזיק, ומה שזה מחזיק, הלכה כמו רבי מאיר, אז האדם הזה מתמה.